יונתן פלצ'ר, מהרצליה, בן 23, גולש מגיל 10, מטייל בעולם מגיל 14. כאילו מגיל 14 שאני מטייל בעולם, כל המסעות הייתי כותב תמיד ביומן. וידעתי שיום אחד אם אני פתאום, לא יודע, ימות או לא יודע מה יקרה, אז אולי יכתבו על החיים שלי ספר. טוב, עכשיו אני כותב ספר ולא מעניין אותי כלום, ולא מעניין אותי כלום, ולא מעניין אותי כלום. ספר קוראים הגל שלא נגמר, והוא ספר שמדבר על ילד שהלך בדרך קצת אחרת, והילד הזה הוא אני. מגיל 14 ועד גיל 22 הוא מתאר את הטיולים שלי מסביב לעולם, את האנשים שפגשתי, את הגלים הגבוהים שתפסתי, את הצינורות שתפסתי, וכמובן שגם יש הרבה קטעים בספר שמדברים גם על העבר, גם לפני שעזבתי את הבית ספר. ההשראה שלי לכתוב את הספר, גם אבא שלי שהתחיל לכתוב ספרים, הוא היה כתב חדשות ב-NBC כל החיים, זה 35 שנה. ככל שאני מתבגר, אבא שלי נהיה יותר המודל לחיקוי שלי. פתאום אמא שלי אמרה, הגל שלא נגמר, ואיך שהיא אמרה את זה, הרגשתי שזה השם של הספר. בעצם המסע חיים שלי ושל כולנו הוא כמו גל אחד גדול שלא נגמר, או לפחות אנחנו רוצים שהוא לא ייגמר. אני רוצה שהוא לא ייגמר, כי אני נהנה מהגל הזה בינתיים. מותק. זה הספר וזה הסיפור חיים שלי, ואני מקווה שתהנו ממנו כמו שאני נהניתי וכמו שכל אחד צריך ליהנות מהדרך החיים שבה הוא חי.